Pijama. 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 שלום ילדים וילדות. אנחנו ירדן ודידי. עוד רגע נקריא לכם סיפור שקיבלתם מספריית פיג'אמה. אם תרצו, אתם יכולים להחזיק ביד את הספר שלכם ולדפדף איתנו יחד. בכל פעם שישמע צליל של דפדוף, סימן שהגיע הזמן להעביר דף. מוכנים? מתחילים. העונג כולו שלנו. כתבה יעל מולצ'אדסקי, איורים ליאורה גרוסמן. בהוצאת כנרת זמורה דביר. בעיר עתיקה, מוקפת חומה, חי לו איש עני. מדי יום היה משקים עם זריחת החמה, ויוצא למכור את מרכולתו ברחובות העיר. ולקראת ערב, היה שב אל חדרו הדל בעליית הגג שבבית האופה. המטבעות הספורים שהרוויח, הספיקו בקושי כדי לקנות מעט אוכל ולשלם את שכר מגוריו. אבל האיש היה שמח בחלקו. בכל בוקר היה פותח את חלון חדרו הקט, מריח את ריח הלחם הטרי שעלה מהמאפייה, ומזמר. הללו, הללויה. איזה ריח נפלא. ובכל בוקר שמע האופה את שירתו, והכעס לא נתן לו מנוח. אוכל עלוב, היה רוטן האופה. אני עמל להטפיח את הבצק וללוש אותו, להבעיר את התנור ולאפות את הלחם, והוא עומד לו בחלון ונהנה בחינם מעמלי. איזה ריח נפלא. יום אחד בא אל חדרו של האיש נער שליח, ובפיו הודעה. אתה מוזמן אל בית החכם, ראש וראשון לחכמי העיר. הלך האיש בשמחה אחרי הנער, ותהה בליבו. למה קורא לו גדול החכמים? אולי מבקש הוא לקנות את סחורתו? אולי הוא זקוק לעזרתו? אבל כשהגיע אל פתח ביתו של החכם, נפל ליבו. מתוך הבית שמע את קולו הזועף של האופה. רוטן ומתלונן. בכל בוקר מריח הרוחל הזה את ריח הלחם שלי חינם. ועכשיו ישפוט כבוד החכם. האם לא מגיע לי שכר על עמלי? כשעזר אומץ להיכנס, קיבל את פני האיש מבטו הקפדן של החכם. אני שומע שבכל יום אתה נהנה חינם אין כסף מריח הלחם שעולה מהמאפייה, אמר החכם. עליך לעמול קשה במשך כל ימות השבוע ולאסוף מטבעות רבים ככל שתוכל. וביום שישי, השכם בבוקר, תשוב אל ביתי עם המטבעות שאספת. האופה ואני נחכה לך. חייך האופה וחיכך את ידיו בציפייה. סוף סוף יקבל את המגיע לו. באותו שבוע עבד האיש קשה יותר מאי פעם. הוא השכים לפני עלות השחר כדי למכור את מרכולתו, ושב לביתו עם זריחת הלבנה. הוא עבר מרחוב לרחוב, משכונה לשכונה, עם הסל הכבד על כתפיו, עד שחצה את העיר לאורכה ולרוחבה. כשהגיע יום שישי, מנע האיש את מאותיו, והנה עלה בידו להרוויח מעט יותר מהרגיל. לקח האיש מטבע אחד לעצמו, כדי לקנות מעט אוכל לשבת, ואת יתר המטבעות קשר בסקיק בד ועשה את דרכו אל בית החכם. אני רואה שבאת לשלם לי את שכרי, קרא האופה שכבר חיכה לו.
אני מקווה שאספת מטבעות רבים. גמול נאה בעבור ריח הלחם הנפלא שלי. חפוי ראש, הושיט האיש לחכם את שקיק המטבעות. לקח החכם את השקיק וטלטל אותו בחוזקה. ימינה ושמאלה, מעלה ומטה. והמטבעות רקדו בתוכו, צלצלו ושקשקו. פנה החכם אל האופה. מטבעות רבים יש בשקיק. האם שמעת את צלצולם? האם ערב הוא לאוזניך? הנהן האופה בקוצר רוח, הוא כבר ביקש לשלוח את ידו אל השקיק. אבל החכם אמר, אם כן, צלצול המטבעות יהיה שכרך בעבור ריח הלחם. האופה המופתע פער את פיו בתדהמה. ועל פניו של האיש נמתח חיוך דקיק. החכם פנה אליהם ואמר, דברים רבים בעולם ניתנים בחינם. עזרה של חבר, שיר מזמור, שמש אור, וכולנו זכאים להם בלי שכר ובלי תמורה. הנה, אמר החכם והחזיר לאיש את שקיק המטבעות. קנה לך חלה לשבת, והפעם תתענה כפליים, גם על הריח הטוב וגם על הטעם המשובח. הללו, הללויה, איזה טעם נפלא. פיג'מה, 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 פיג'מה.